השתיים האלה מאות סמך שהיו מחוברים, הבורות האלה, הבורות פעמון האלה היו מחוברים זה לזה, ובאיזשהו שלב התקרה שעשויה נארי התחילה להתמוטט, ומה שאנחנו רואים מסביב זה רק את הזרע, את הזרע החיצוני של המקבץ מערות הזה. אז יש פה כמה דברים לראות שזה די מעניין. א', שתי המערות האלה זה שחור כזה, זה גם מעניין. פחות מעניין, אבל מה שמעניין זה צורת החציבה. תארו לכם, תשלימו את הקונוס הזה שאתם רואים ממול, לקונוס שלם, זה בור פעמון. בור יש לנו פשוט הזדמנות לראות אותו מהצד בחתך, חתך בבורות פעמון. בצד המערבי, בצד המערבי שם לא רחוק מהעץ, יש שם עץ קטן כזה, יש שם כמה שורות של כוכי קולומבריה. להזכירכם, קולומבריום זה מתקן לגידול יונים. בשפלת יהודה רוב מתקני הקולומבריה הם בתוך מערות חצובות. פה יש ניצול של בור פעמון לבניית קולומבריה, אמנם לא גדולה, יש פה מעט מאוד תאים, אז או שמי שחצב שם לא סיים את המלאכה, או שזה מישהו מגדל קטן שגידל כמה יונים בשביל תצרוכת ביתית, או שבחלק שהתמוטט היו יותר בורות, מה שאנחנו רואים זה רק בקטע שלא התמוטט. למה חצבו את זה? הדעה אומרת שזה מחצבות להספקת חומר קרטוני למטרות בנייה, חומר שמאוד נוח לחצוב בו, ואפשר להוציא פה בלוקים. ואם אתם רוצים חיזוק לעניין, תסתכלו בפינה הימנית פה ממול, תראו שהחציבה, העיגול לא מושלם. בצד ימין רואים כאילו הוציאו גושים מרובעים, רבועים, בלוקים לבנייה. תסתכלו, אתם שמים לב? כן, כן, רואים. זהו, אז... וגם הוציאו הרבה חומר מצעים לכבישים, רונים... לכל... אני לא יודע, פה... הצרכים שלהם בחומר מצעים. פה רואים איזה מין פינה כזאת, אתה רואה אולי? לא, אני מדבר למטה, למטה רואים שפשוט הוציאו בלוקים שם. זה לא עיגול מושלם, יש שם מדרגות אבן כאלה. אוקיי. זה הופסק בתהליך, שם עוד היו צריכים לשחרר כמה אבנים רבועות. ולמה צורת פעמון? מבחינת החוזק. אם אתה מתחיל לעבור את הדגם הזה, אתה צריך להתחיל להשאיר עמודים. אתה ראית לא מזמן במחצבה באזור גברם, בקורקר, שהשאירו עמודים בפנים להחזיק את התקרה. הקונוס הזה זה צורה חזקה מאוד מבחינת פיזור על החצים. מחצבה תת-קרקעית בגבר, איפה ב... עקרון הקשת. יער גברם. יער גברם. שם יש מחצבת קורקר. ולמה עיגול קטן למעלה? למה? כי הנארים עושה לה קשה. חוצבים בור בצורה, במידה האופטימלית. זאת אומרת, לא גדול מדי, לא קטן מדי, בדיוק מה שהם צריכים כדי להוציא את החומר מפה. הטכניון בדק את זה באיזה מקום, אומר היום... עוד שאלות לגבי הטכניקה? רואים יפה את הסימני המקושים שאיתם חצבו, תשימו לב הפסים האלה. מה נפל? מה התמוטט? המחצבה הייתה כאילו מלמעלה. זה שגרום מלמעלה. כל התהליך שהחצבה היה מלמעלה. תחשוב שאתה בא, אתה בא שטח חדש לגמרי, אתה חופר פיר בתוך הסלע הקשה בשכבת הנערי ומגיע לקרטון. ופה אתה מתחיל עכשיו להוציא לקרטון. אתם עובדים למטה ומעלים בלי? אנשים לאט לאט, לאט לאט הם יורדים. לרדת ולהתרחב. לאט הם יורדים. הם יורדים... הם עומדים על השכבה. אתה גם בדרך כלל, אם תסתכל, אז תסתכל בכיוונים של החציבה, שזה... פעם זה ימינה, פעם זה שמאלה, אתה רואה כאילו שכבות שכבות. אתה רואה את המקוש, את המכות של המקוש, טק, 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 טק. אתה בקירות, הנה בקיר הזה פה, אתה רואה ממש כאילו, אתה רואה כאילו שכבה של עובדו עליה. החומר השחור זה חומר ביולוגי, חלק זה כתוצאה ממדורות, אבל הרוב זה חומר ביולוגי, זה איזשהו פייחת. פייחת, מילה פייח. טוב, עכשיו עוד דבר אחד. שגדלות על פייח.
בצד המזרחי, צפון מזרחי, יש כמה מערות שאפשר נחמד להיכנס אליהן, הן מחוברות אחת לשנייה, נחמד מאוד לעבור בהן, אני מציע להיכנס למי שרוצה. אז עוד דבר, מי שרוצה להסתכל, אז שמאלה, לאזור ההוא, רואים על הקיר את הקולומבריום שם. שמה? אז אני מציע שנלך ככה, אנחנו ניגש פה שמאלה לכיוון הקולומבריום, נחזור וניכנס פה למאורות האלה, לדוגמה, נדגום אותם. איך אתה רואים הזמנים האלה? הקירות התקלפו פה, אם אתם שמים לב. קולומבריום. זה הכל מערות כאלה, פעמון ועוד פעמון ועוד פעמון. יש לו שר העיגול הזה או זה טבעי? לא, העיגול שלו. זה טבעי. חובה טבעית, לא נראה. אבישה, מה מוכרים? אפשר להסתכל על השכבות שלכם, לא נראה. למה? לא. צריך דבר כזה. בחובה הקודמת, בחובת סמך, החל ברומי, ביזנטי. גם הגבעת אותה? קרקע. עד התקופה העותמנית. אין פה כרגע מה לראות, פה היו חיבורים כל עמודים וכל פריטים ארכיטקטוניים, שכבר העיפו אותם מהשטח. אנחנו ממשיכים. אנחנו נגיע עכשיו לעצים היפים האלה ממול. אני מציע לרדת מהשביל שמאלה, להסתכל קצת, יש פתחי מערות וכאלה. וגם יש קדום, לא מציע נשמור פשוט. זה קרקע. אבישי, אני מבין שאתה תראה יותר בבורות. בסדר. אוקיי, אנחנו הגענו לרום של גבעה, שנתקדם יותר צפונה, נראה שאכן אנחנו פחות או יותר על הרמפה, על הרמה של הפיק שלה. הגובה כאן הוא בערך 212 מטר מעל פני הים. המקום קרוי חירבת אר-ראי. בערבית לא אומרים הידיעה אל לפני אותיות גרוניות, אלא והאות עצמה עם דגש. אז כמובן זה רי, שזה אות גרונית, אז זה אר-ראי. בסדר? אר-ראי, לא אל-ראי. בכל אופן, המקום הזה נמצא, כמו שמובן לכם, ראיתם את זה במו עיניים, על הגבול בין יחידות הנוף של השפלה שמאחורינו, ממזרח לנו, לבין מישור החוף, עם המשמעויות האסטרטגיות של הדבר, אבל כשנתקדם הלאה נראה שהוא גם יושב פה מעל עמק מאוד מאוד יפה, עמק פורש שמתחבר לתוך עמק האורך של נחל לכיש, שנמצא ממש מאות מטרים מתחתינו, לא יותר, קרוב ביותר, ולכן יש פה גם פוטנציאל חקלאי, קרי פוטנציאל של מחיה, פלוס כנראה מים, מי תהום עיליים, קרוב לנחל, לבארות, כך שבהחלט המקום אין מבחינה אסטרטגית, ואין מבחינת מחיה או מקום שאמור למשוך אוכלוסייה, ולכן אין בסקרים ואין בחפירות שנערכות כאן בשלוש העונות האחרונות, ממש בשנים האחרונות, אכן נמצא שהדבר נכון ושיש כאן יישוב קדום שחלקו אפילו לא קדום, זאת אומרת הוא יישוב שמשתרע על פני כל הדורות כמעט, זאת אומרת רב שכבתי ביותר, כאשר על פני השטח נשארו גדרות צון רבות מהתקופה העותמנית, אבל כשיורדים מוצאים הרבה מאוד שכבות. אני רוצה להתייחס לממצאים שנחשבים יותר מהפכניים אולי, אני יודע, או יותר מושכי תשומת לב, והם קשורים לתקופת הברזל, לתקופה היהודאית ביהודה, חלקה יהודאית, חלקה עדיין גישושים עם פלישתים שיושבים בשפלה ובמישור החוף בעיקר, ומכיוון שאנחנו נמצאים פה בקו תפר מול אשקלון וקצת מדרום לתל צפית שהיא גת הפלישתית, אז יש לצפות שדברים קורים בקווי מגע בין תרבויות, בין עמים, בין מתנחלים למיניהם, הם מתנחלים מכיוון הים, מן ההר גולש עם שהגיע לפי המקרא לפחות מהמדבר, לפי גרפינקל נוצר פה בארץ, לא גרפינקל סליחה, לפי פינקלשטיין נולד על ההר, אבל בכל אופן שתי ישויות חייבות להתנגש, ולכן
ביניהן אמורים למצוא מרקמים ומפרטים ארכיטקטוניים ופרטים ארכיטקטוניים מעניינים שמשקפים את זה שיש איזה נקודות משק, גבול, התגוננות או תקיפה, וזו הסיבה שבעצם אפשר היה לחפש כאן ואכן למצוא דברים מעניינים. כבר אפשר להתחיל מזה שבסקר הבריטי שנעשה במאה ה-19, על פי מה שהם שמעו מן הערבים, וששרידי ביצורים שהם מצאו כאן, שאני לא רואה אותם היום, הם קראו למקום טור אל הירי. הירי משמש איזשהו שיבוש של אל ראי, וזה מופיע במפת PF, תפתחו עמוד ענן, תעברו ל-PF, תראו את זה, את המקום. המחצבה הגדולה שנמצאת כאן בגבעה מסומנת בבירור, ליד השם, וגם מי שחופר פה בימינו, שר גנור, אומר שטור אל הירי זה המקום הזה. עכשיו, טור זה מגדל, אז זה משמש איזשהו ביצור. אז לכן המקום הזה, על רקע מקומו, על התפר לכיוון אדמות מישור החוף, ועל רקע זה שלאורך אפיקו שנחל לחיש, בין במש לידו, בין מסביב, עברו דרכים עתיקות, כולל הדרכים רומיות, ששרתו את הקשר ממצרים, דרך עזה ודרך אשקנון אל ההר, או אל חברון, או אל ירושלים. אז המקום הזה בהחלט מקום שהיה אפשר לצפות ממנו לפוטנציאל מעניין מבחינה ארכיאולוגית, ואכן החפירה של העונות האחרונות של שר גנור מרשות העתיקות, שהוא מנהל מחוז אשקלון, פלוס יוסי גרפינקל, דרך אגב, לא גורפינקל אלא גרף, הוא מקפיד בזה, שמו גרפינקל, פרופסור גרפינקל מאוניברסיטה העברית, שהם צמד כבר ידוע מחיר בית קייפה, חופרים כאן כמה עונות, ואמרתי שמתוך כל רצף עמוד השכבות שנמצא כאן, שמשקף מהלך תמים, שלם, של דורות רבים עד תקופת לפחות הביזנטית התיכונה, עמוד שלם של שכבות, אני רוצה לייחד את הדיבור בהתאמה לקהל שלנו כאן דווקא לתקופת הברזל מסיבות ברורות. עכשיו מה נמצא לפי מה ש... ועכשיו אני נשמח על... אני יכול להפנות אתכם, ואם אני טועה או משהו תפנו למקור אם זה מעניין. המקור הוא יוסי גנור, המקור הוא שר גנור עצמו, והוא הפנה אותי לסרט יוטיוב שעשו לו, סרטון יוטיוב שלו הרצאה שלו באוניברסיטת בר אילן במסגרת כינוס שנקרא חידושי מחקר ירושלים תשע"ז, זאת אומרת היה בדצמבר האחרון של 16, זאת אומרת לפני 5-6 חודשים, זה מופיע ביוטיוב, ואז פותחים במפרט ורואים את כל ההרצאות וביניהם הרצאה של גנור. והרצאה מאוד מעניינת, כולל המצגת שלו, כן? רואים גם את המצגת, אז זה ממש טוב, כלי שירות וזה קצר, ההרצאות שם היו קצרות מאוד. עכשיו, עמוד השדרה של ההרצאה שלו היא גם כן, כמובן, התמקדות בתקופת הברזל, ואז אומר ככה, ברזולוציות שסער חילה כאן, הוא נכנס ממש לחלוקות משנה בתקופת הברזל, לא רק לברזל 1 ו-2, אלא לחלוקות משנה פנימיות בכל תקופה, תת-תקופה כזאת בפני עצמה, וטוען שאפשר לחלק את זה עוד יותר כבר בקרוב. אבל אנחנו, אותנו זה פחות יעניין הצד הזה, רק אומר שככה, מתקופת הברזל הוא מצא רצף של מלמעלה למטה, תקופת הברזל 2ב, שזה המאה השמינית לפני הספירה, תקופת הברזל 2ג, מאה השביעית לפני הספירה, זה אני בעצם מילים, ומה שחסר לו זה המאה התשיעית כרגע. והוא מצא גם... מה? מלכות. והוא מצא גם, כן. הוא מצא גם את המאה העשירית, מה שנקרא, קרוי בפני ברזל 2א ומאה ה-11 ברזל 1ב. לבד מזה, כמו שאמרתי, מצא ברונזה מאוחרת מהמאה ה-13 וברונזה תיכונה שעוד קודמת לזה. הלכתי לעתיק. הלכתי מהמודרני יותר לעתיק. מלמעלה, כמו החפירה, מלמעלה למטה, לעומק. אני לא ארכיאולוג, כשאני מדווח, ובלבד שברור ההיגיון הפנימי של מה שאמרתי. עכשיו, הפרטים על מה נמצא בדיוק, אני משאיר לאבישי לפי שטחי החפירה, יש שני שטחים,
שטח A שאנחנו נמצאים בו, שזו הפינה הדרומית מערבית של חירבת הרעי, של הפסגה שלה. דרך אגב, החורבה כולה מסתרת על 17 דונם, ופה למעלה יש 5 דונם. היא די הרוסה באזורים המעניינים בגלל הדרך הזו שעוברת כאן, דרך מודרנית שהקרן הקיימת פרצה בשנות ה-50 כדי להביא את העולים החדשים לנטוע פה את היער. והתוצאה הייתה, הם ברור שהם ראו שהם הורסים אבנים וכדומה, אבל זה לא עניין את השופל, וזה מאוד מקשה כרגע לארכיאולוג, ובדיוק במקום שנפתחו הבורות בשטח השני, שטח B, שעוד מעט נתקדם אליו, שנמצא במפנה המזרחי של הגבעה. אז אני משאיר את המבנים ואת מה, את הממצא שהיה בתוך הריבועים עצמם. שטח B הוא בעל ריבועים יותר רבים מאשר המקום כאן ב-A. אני משאיר את זה לאבישי. עוד דבר מעניין שמיוחד שאומר שר שמצא כאן, הוא לא פיתח את הרעיון, הוא רק אמר שזה דבר שהוא מצא גם בחירבת קייפה, אלה ידיות שיש עליהן טביעת אצבע. לא חותמת למלך, לא טביעת למלך, אלא אצבע, פשוט אצבע אדם, כאיזשהו סימן היכר. הוא מצא 10 ידיות כאלה, והוא מייחס אותם לתקופת הברזל 2א. עכשיו, באחד הריבועים בשטח B, שעוד מעט נהיה בו, הוא מצא הרבה מאוד מכלולים קרמיים על הרצפה, מעל שכבת שריפה גדולה, והוא אומר שהם מתאימים מאוד למה שרואים גם בחירבת קייפה וגם באתרי שפלה אחרים, ומתחת להם הוא מצא את שכבת ברזל 1ב, שהיא תקופה שיותר קשה למצוא אותה, לא כל כך מוצאים אותה. עכשיו אני נזהר ואני משתמש במילים שאמר שר. קיים דמיון צורני בעצם בחירת מיקום היישוב כאן על הגבעה הזאת, לבין הבחירה בגבעה המיוחדת של חירבת קייפה במוצא של עמק האלה. בתצות שהוא מראה בהרצאה בבירור, נראה דמיון גדול של מבנה הגבעה שיושב על עמק פלוס נחל, ומפגש כזה שהיא שולטת עליהם עם עמק חקלאי גדול בסמוך, ודרך שנמצאת בסמוך, יש דמיון. וגם הביצור עצמו יושב בשיא הגבעה, בשיא המבנה הגיאוגרפי, כן? על הגבעה למעלה, בדיוק במתאר הגלגל. זה מאפיין אחד. דבר שני, העניין של גבול עם פלישתים. חירבת קייפה, אמנם זה הדברים נתונים במחלוקת, אני מפי דברים מפי מגרסתו ותפיסתו של שר, שאני מבין שהיא מיושבת עם יוסי, עם גרפינקל. ובכן, ממול חירבת קייפה הוא בא והפרשנות שלהם, של השניים, כפי שנכתבה בהרבה ספרים גם של יוסי, היא שזו עמדה גדומנית, בעלת אופי צבאי, מול גת פלישתים, מול תל אספי, כן, שהיא נמצאת כמה קילומטרים ממערב למקום הזה, וגם על מפתח הדרך, דרך עמק האלה לכיוון ירושלים. לעומת זאת הרעי, הוא מנחש שר שאם אכן זה גם כן יהיה יישוב מבוצר, כרגע אי אפשר לומר את זה עוד, חפירות קטנות מדי, ועדיין לא נמצא חומה או שער, למרות המאמצים הגדולים, אז הוא חושב שזה אולי נקודת, אם זה באמת הדמיון אל קייפה, גם במכלולים הקרמיים, גם בתאריכים שתכף נדבר על זה, אז הוא חושב שזה איזושהי עמדה קדומנית, הרבה קדימה ומוקדם בתאריך ממה שעד עכשיו סברו הארכיאולוגים, לא רחוק מההר אל פני פלשת באזור אשקלון, אבל מיוחסת למה שיש בחירבת קייפה, לאותם אלה שישבו בחירבת קייפה, קרי כנראה יהודים. התרבות החומרית שנמצאה אין בקייפה ואין פה היא בדמיון כמעט זהה, ואוסף על זה שבשטח בי מצאו אוסף של גליני זיתים שנשלחו לארצות הברית, כאן בחירבת הרעי נשלחו לארצות הברית לתארוך לפי פחמן 14, איזוטו פחמן 14, ולאחר קיול נמצא שהוא מתאים לתארוך של הרי בחירבת קייפה יש רק שתי שכבות והשכבת הברזל היא אחת שם, זה מתאים בדיוק לתארוך לפי הזיתים של חירבת קייפה. איזה ברזל זה? זה ברזל 2... 100 עשירית. 100 עשירית, כן. 100 עשירית.
937, זה היה... טוב, זה כבר ברזולוציות עם קומת הכיול שם. גם לך המאוחדת. עכשיו, מה ש... למה הגענו, איך בכלל, תכף אספר לכם איך בכלל הגענו אבישי ואני למחשבה שפה זה חירבת הרעי. זה לא היה כל כך ברור, לשנינו בפחות. זה לא כל כך מקום מפורסם עדיין. יש לו שהוא זיהו את הנחי על המקום? לא. הר עמק נחל. מה? לא, אז זה היה... כן, אבל מה הזיהוי, זיהוי של... אבל ברשימה... מה שם, איזה שם מקראי, איזה יישוב מקראי. ראובן, אבל כמו שהוא אומר שקייפה זה שעריים, שעריים הוא מופיע בסדרה של שמות שם. ברור. הוא לא יכול לעצמי לבחור לי... תראה, אולי יוסי יעשה את השר, בינתיים לא עשה את זה, וגם זה נתון בוויכוח גדול לגבי שעריים. בשביל הקישוט, אתה יודע. אנחנו עוד לא יודעים. יש מאמר הרוב של נאמן. אמרנו שזה תור אל עירי לפי ה-PF. נאמן עצמו. ולפי עמוד ענן זה נקרא חורת אל פרוט. פרוט, משהו שלפי ה-PF יש משהו דומה. מה? חורבת פתורה. פתורה זה בעברית, אבל הבסיס לזה היא חירבת פרוט. עכשיו, טוב, לא אכנס לזה כרגע, כנראה שחירבת פרוט זה לא כאן, זה אחד הגבוהות פה הסמוכות, אולי זאת, השנייה, שגם שם יש חורבה שראינו מאוד מאוד משמעותית. נחזור רגע לעניין של ההרצאה של סער. מה הייתה השאלה? לא, אמרתי על זה, אני תכף אדבר. זה החלק היותר חברותי שבזה. שנינו היינו פה. בכל אופן, עכשיו, למה נזכרתי? וזה מכיוון שבהרצאה קופץ סער לפתע ללחיש. למה? הוא חופר גם בלחיש כדי להכין את זה להיות גן לאומי. אתם יודעים, הוא מצא שם את המקדש, וכל זה קרה ממש בשנה ומשהו, שנתיים האחרונות. ואת המזבח. המתים היו איתו. את המקדש שער, כן, המקדש שער, זה מה שמעניין. המקדש יהודאי כנראה מתקופת חזקיה, שניצלו אותו. בתקופת חזקיה ניצלו אותו, והוא היה שם איך מבזים אותו, והכניסו שם אסלת שירותים לתוך המקדש. אז, וכיום זה הכל מכוסה בחצץ, לא תראו כלום. עד שיפתחו את זה. בכל אופן, באותה הזדמנות שהיינו ממיתים שם, לא במקדש, אלא בחפירה של גרפינקל, ונפגשנו עם גרפינקל, גרפינקל זרק, וזה אני, איכשהו זה נחקק בזיכרוני, אינני יודע איך, שהוא הולך לחפור בחירבת הרעי, מקום שנקרא חירבת הרעי, לא רחוק מלחיש, כי יש לו בעיה עם זה שבלחיש אין רצף שכבות שכולל את הברזל 2א הקדום ואת ברזל 1ב מה-11, יש מה שקרוי פער יישובי. ולחיש היא מקום מאוד שנחקר על ידי חוקרים מאוד מאוד מוסמכים ובעלי מוניטין גדול, ולכן כל מקום אחר, כמו קייף או משהו כזה, כשאתה בא עם טענה שזה כן ישנו, עומד מול חומת מבצר כזאת, שאיך יכול להיות שבלחי, שהיא עיר המחוז, עיר המלוכה מספר 2, זה לא קיים, אז יש לכם אולי טעות. ולכן הוא בא ואמר, אני אחפש בסביבת לחיש, ואם אמצא את השכבה הזאת, כמו שמצאתי בקייפה, זה אומר שאם יש בעיה, הבעיה היא בלחיש, ולא באנו כחוקרים. ולכן הוא אמר, בחירבת הרעי היא סמוכה מספיק ללחיש, היא רק 3 קילומטר בקו אופקי תלחיש, אז זה מספיק קרוב לי להגיד שזה יש פה הקשרים גיאוגרפיים, ולכן כנראה גם חומרים תרבותיים אחידים. בואו נחפור את זה עכשיו בכלים ארכיאולוגיים, והיא נמצא את התקופות החסרות, זה אומר משהו לגבי לחיש, אבל לא אומר משהו לגבי המקום הזה. המקום הוא בסדר, וגם קייפה היא בסדר בפרשנות שלנו. ואכן, פה בהיראי וגם בקייפה, יש גישור של הפער היישובי בשכבות, מהמאה ה-12 למאה ה-10, זה הפער. כי פה בהיראי יש לנו מאה ה-11. וכיוון שהיא כל כך סמוכה ללחיש, זה לא יכול להיות שפה במקום יחסית זנוח וקטן, מאוד קטן, לעומת עיר המחוז הגדולה, שהיא יותר מעיר מחוז, היא מספר 2 אחרי ירושלים ואחרי חברון, אז זה לא מסתדר. אז אם זה ישנו פה, כנראה שעוד אולי ימצאו את זה גם בלחיש. עכשיו, אני מסיים בדברים האחרונים של גנור. הוא אומר, השכבה של המאה העשירית בהיראי, כאן אצלנו, אלה מילים שלו, אני נזהר מאוד, מקבילה לשכבת החיים של קייפה של המאה העשירית. זאת אומרת, מה שמצאו שם ויוחס למאה העשירית, על פי פחמן 14 ועל פי צורת הביצור ועל פי בהשוואה לערי יהודה אחרות ועל פי מכלולים קרמיים,
מצאו כאן מכלולים קרמיים דומים ותיארוך על פי הזיתים זהה, אוקיי? לכן הוא אומר, הרי היא חלק מתפרוסת יישובים גדולה מעבר למה שידענו של סוף המאה ה-11, כפי שמצא ביטוי בקייפה, באדוורה, בבית שמש, ערד ובאר שבע. זאת אומרת, התקופה היא כבר לדעתו יש התיישבות מסיבית כבר. זה לא משהו הרי, זה לא משהו כפרים קטנטנים וזנוחים שלא מראים באמת התנחלות יהודאית משמעותית. לדעתו, כמו יוסי, הדברים מוכיחים על חותם יישובי משמעותי. ועכשיו אני אסיים ואבישי יעשה לנו את הסיור בשמש. לקח את החלק הקשה. כן, זה מצגת נפלאה ככה באוויר. אז אני שוב מפנה אתכם. יוטיוב, באתר בר אילן, אוניברסיטת בר אילן, לחפש שם את הכנס לחידושי חקר ירושלים תשע"ז, יפתח תפריט, בתוך התפריט תבחרו את ההרצאה. מספיק לכתוב יוסי גנור, תגיע לזה. לא בטוח, לא תמיד. אני לא הגעתי, אבל... לא יוסי גנור, סער גנור. סער גנור. אני לא הגעתי עם זה ככה, אבל בסדר, אפשר להגיע, ואני ממליץ על זה, ואז זה יהיה לכם יותר מסודר. ועכשיו העניין הזה שאיך... אבישה ואני באנו להכין את הקטע הבא של המסלול. אתה רוצה לספר את זה? לא. זה לא משהו מסמר שיער, סתם חמוד, בייחוד כטיילים, לראות איך פה מדובר על פער יישובי, יש גם פער השכלתי, גם למי שחובב ידיעת הארץ, כולנו לא יודעי כל דבר. ואנחנו הסתובבנו כאן להכין מסלול, התחלנו למטה, ראינו שיש פה חורבה מסומנת ברורה כאן בגבעה השנייה, ויש למטה מטע, זה מטע שקט, פורח, נפלא, גם מצאנו בו עדר צבעים עם אופרים צעירים, זה היה מראה מרנין. והתחלנו להסתובב פה קצת עם רכב, הדרכים פה טובות, אפשר להסתובב, והגענו לגבעה הזאת. מה, סוברו שלך? כן, הגענו, אבל לא, כל רכב היו פה, היה פה מזדה 3, פה. הגענו לגבעה הזאת, כי ראינו מרחוק את הפצע של, לא של הריבוע הזה, של הריבוע השני. גם שהוא נהיה הרבה יותר גדול, כי הוא יושב ממש על שפת מחצבה גדולה מאוד שהיא פותחת פתח ענוק בנוף, אז אמרנו בוא נלך לראות את זה. הגענו לפה, אז ראיתי פתאום שזה ממש מעל, נזכרתי, אנחנו מעל הנחל, קרובים לתל, ואמרתי, יש לי תחושה שאנחנו נמצאים ברעי, אבל אני לא יודע, בוא נראה במפה, פתחנו עמוד ענן, גלשנו לשם, מה פתאום, תרובת פתורה, בנטף, אין שום קשר. זה לא נראה לי, זה לא נראה לי, אני, יש לי תחושה ממש חזקה שזה. ואז נזכרתי גם למה התחושה שלי חזקה. שקראתי חומר על הפריצת הדרך, ועל זה נדבר אחר כך, הפריצת הדרך לנגב, ואנחנו דיברנו בנושא הזה בכמה מסלולי טיולים שעשינו, אז ראיתי שיש חומר מיוחד שמתרכז בגזרה היותר מערבית, סביב ארז, בוליקת, משלטי הצומת נגבה, מאמץ גדול באזור ההוא, שגם היה בסוף יותר מוצלח, וגם מאמצים מזרחיים, חלקם באזור קריית גת, על זה נדבר בטיול אחר, חלקם באזור הזה. ואז צוין שהמאמץ ההוא של אזור המזרחי, קרי פה ליד מה שהיום מושב לחיש, התבסס על זה שהצבא המצרי ישב במקום שנקרא חורבת עיראי. אז זה נכנסתי לראש שיש מקום כזה. אז מכיוון שהצלחתי לזהות איפה על הכביש יש מצבת זיכרון לזה שגבעתי היו פה ויצרו פה את אותו מה שקרוי טריז מזרחי, אחר כך אבהיר את הדברים יותר, אז נוצר לי החיבור בראש שזה קרוב מאוד, כי זה הטריז היה מול חורבת עיראי, והטריז שרואים אותו מהכביש נמצא בערך 1.5 קילומטר יותר מזרחה, פלוס מה שאמר גרפינקל. אז אמרנו, טוב, צריך להפוך את הסיפור הזה. עשיתי חיפוש מאוד רציני, זה לא בא בקלות, והצלחתי למצוא באמת קריאה להתנדבות לבוא לחפור פה בפסח השנה שסער פרסם באתר האוניברסיטה העברית עם צילום של הטל, טצה מאוד יפה, לא טל של החורבה הזאת. את הטצה הזאת שלחתי לאבישי ואמרתי לו בוא נפנח אותה, תסתכל טוב על הצורה של הריבועים והדרך שעוברת מתחת, ותראה שגם בפינה רואים את מחלף כביש 6, את המחלף של קריית גת שנמצא ממש פה, בערך בקו אווירי 800 מטר. ואבישי הסתכל, וכן, הנה התמונה הזאת, ואמר לי, אחד לאחד. אתה
אי אפשר לטעות, זה המקום. יש אישור שזה חורבת עיראי. ואז דיברתי עם שר, וזה קרה כבר בימים האחרונים, והוא אמר לי, כן, תקרא את ההרצאה שלי, יש מפה וזה, כן, זה המקום, זה באמת המקום. ויפה שעליתם על זה, כי אנחנו לא ממש עד ההרצאה, ואנחנו היינו חודש אחרי ההרצאה, ולא היינו בהרצאה עצמה, אז בהצלבה כזאת או אחרת הגענו לדבר הזה. ולדעתו של שר, אומנם משוחד, אבל לדעתו, ואני חושב שאתם יכולים להסכים לזה, המקום הזה, אם החפירה לאורך זמן, יצטרף לסוג של חשיבות שיש לחירבת קייפה. כמה שיש לה חשיבות, ויש לה, אז המקום הזה יעמוד בשורה אחת איתו. ימים יגידו. עוד חפירות ועוד ממצאים ו... נכון. ומה מקור השם פטורה? או, עכשיו, פטורה לדעתי זה שיבוש שנעשה בעמוד ענן של זיהוי של מקום שנקרא חירבת פורות, שנמצאת לפי דעתי או בגבעה כאן אחת סמוכה. והם הזיזו את זה מאיזשהו סיבה לגבעה הזאת. אולי זה אפילו התנכי של איזשהו יישוב, תנכי שהיה פה פטורה. היה אמור להיות פה באזור, ושפרות זה איזשהו שיבוש של השם הזה. אני הבאתי קטע, וזה אבישר שלי, חצי דקה, לא יותר, לא ניכנס לדון בזה. אנחנו צהריים נמצאים פה, מה קורה אם חלילה היינו מהלכים פה שניים בדרך, ויש לנו בקבוק מים אחד? חייך קודמי, חייך חברך. רבי עקיבא. רבי עקיבא. אז מה נאמר פה? הדעה היא של מי? בתלמוד הבבלי במסכת בבא מציע נאמר, שניים שהיו מהלכים בדרך, וביד אחד מהם קיטון של מים, מימיה. אם שותים שניהם, מתים. אם שותה אחד מהם, מגיע ליישוב. דרש בן פטורה. אז אני החלטתי, כן, שהפטורה זה העניין הזה, הוא בן, לא במובן שהוא בן של אביב, אלא הוא בן של מקום. בסדר, נו, זה סתם, זה טוויסט. אל תיקחו ברצינות. דרש בן פטורה, מוטב שישתו שניהם וימותו, ואל יראה אחד מהם במיטתו של חברו. זה מוסר... מצוי. אבל הוא יהודי. כנראה, אני לא יודע, למרות שפטרה, פטורה, היה פעם מישהו כזה. פטורה מופיע פעם אחת בתלמוד, כנראה שזה יהיה. עד שבא, זאת אומרת, זו הייתה ההלכה. עד שבא, זאת אומרת, עדיף מוסרית, אתה אל תעשה שום מעשה שגורם למות חברך, ואהבת לרעך כמוך, מזה הרי בא כל הדיון הזה. אתה, אם זה צרה, זו צרה, אתם שותפים בצרה. גם אם יש לך, הבקבוק הוא בידיך, הרי כל הפואנטה פה, שאחד הוא בחזקתו. אחד מחזיק, אחד לא. כן, אז מחזיק גם, לא רק פיזית, גם חזקתו. אז בקיצור, בא עד שבא רבי עקיבא, והוא ראה את זה בכלל אחרת. וחי אחיך, הוא דווקא זה שכל כך אמר שכל התורה על רגל אחת זה ואהבת לרעך כמוך, לא סותרת את זה שווחי אחיך עמך, חי עמך, זאת אומרת אתה קודם חי, ורק הוא חי איתך, עליך כאילו. אז מכאן חייך קודמים לחיי חבריך, בבקשה. כפי שאתם רואים בשטח, יש פה שני שטחים עם סכים חדשים לפייטיים, ויש פה איזה חפירה שהסכים כבר התפוררו קרוב אלינו. אז ככה, האלה פה הקרובים קרוב אלינו זה מעונת 2016, יש מעונות. והעסקים היפים זה מעונת 2017 שנסתיימה, זה הייתה בפסח האחרון. לפני החג, בשבוע שלפני החג, ובחול המועד חתמו פה, סיימו בחול המועד פסח. לגבי השטחים הראשונים, עונת 2015-2016, יצא דוח ראשוני, יש על מה לדבר. לגבי השטחים החדשים, זה בקצפת עדיין. ושומרים על זה כמו על כספת. גם בשיחה בעל פה עם אדון שר גנור, הוא לא שחרר חומר על ממצאים חדשים. זה לא עבר עוד עיבוד. כן, זה עדיין טרי מדי, עוד לא עיבדו את זה, וככה זה בארכיאולוגיה. כל מה שאין פרסום, לא מוציאים דברים החוצה. יכול להיות שיש לו גם משהו מרעיש מאוד, ואז הוא שומר את זה לעיתוי נכון. ואז עושים מסיבת עיתונאים, ואנחנו נשמע על זה בעיתונות. לא, מה שרציתי להגיד בכל הסיפור, לא שיש לי טענות אליו, כי אני בימים אלה מתנהג אותו דבר בשבטה. אז מכסה דברים בחול שאנשים לא יראו. בוא תספר לנו מצב בשבטה. בסוד, בסוד, לא גלה לאף אחד. לא חשוב. אבל זה בסדר, זה נהוג.
מה שרצית להגיד, שאני יכול לדבר רק על העונה הקודמת, למעשה שתי עונות, 15-16, ומכיוון שרובן הרצה פה הרצאה מאוד מקיפה ועשה את כל ההשוואות לגבי תל אחיש וקייפה, וסיפר על התקופות שמצאו פה, אז לא נשאר אלא באמת לדבר על מה שהיה בכל בור ובור מבחינת ממצאים. ומבחינת הממצא, ולפני שאתם יוצאים פה לשמש לראות את הדברים, אני אראה פה איזה שתי תמונות, ואחרי זה אנחנו נלך מפה לשטח הבא, נעשה את זה ביחד, באותה יציאה לשמש. בשטח השני אין עצים, אני כבר מזהיר אתכם, אין צל. אז ככה, זה שטח A, הבור הזה פה. אני לא יודע איך הם קראו לשני הבורות האלה, אבל אם בחפירה הקודמת היו שטחים A ו-B, ו-B התחלק ל-B1, B2, B3, אז זה שטח A, ו-B כמו שאמר רובן בצד המזרחי של הגבעה, שלושת השטחים. מה שמעניין פה, יש פה איזה, הוא קורא לו מבנה איתן. יש פה מבנה בקירות בעובי 1.60 מטר, הקירות החיצוניים, קירות פנימיים 60 סנטימטר. אפשר שתעמדו ליד הבור, תראו את הקירות האלה. בחלק מהמבנה רואים ריצוף של אבן, וכשבדקו מתחת לריצוף, מצאו מנחה, קערות מנחה. בדרך כלל היה מנהג בעולם הקדום, כשאתה בונה בית חדש, זה שריד לתקופה הפגנית, אתה בונה בית חדש, אתה משאיר מתחת ליסודות את המנחה לאלים. אז פה מצאו שתי קערות ובתוכם נר מחרס. הממצא לא נמצא פה, אבל יש לי תמונות של זה, אני אראה לכם את זה עכשיו. נמצא שלם? שלם אבל שבור. זאת אומרת, במקומו אבל שבור לחתיכות. זה שתי קערות, אחת משמשת תחתית ואחת מכסה, ובתוכו נר חרס. אז פה, בתמונה הראשונה, תראו איך זה נראה לפני שפירקו את המכסה. לא אכפת לי, תעבירו את התמונה. למקומות הזולים גם שם? ואחרי שפרקו את הקערה העליונה, מה שמצאו בפנים, זה הנר. כאן הנר במקומו, לפני שנגעו בו, לפני שהוציאו אותו, עם הקערה התחתונה. זו מנחת היסוד. מנחת יסוד, כן. אז את זה מצאו פה, ממש פה, בפינה פה, בתחת למפלס הרצפה. יש פה רצפת אבן, תראו אותה, מצאו את זה. אחד מהדברים הראשונים, מה שאומרים החופרים, הסלע פה מאוד גבוה לפני השטח. אין פה הרבה בשר, בקטע הזה אין הרבה בשר, אין פה עומק. אתה חופר חצי מטר, אתה מגיע לסלע טבעי. ממש הכל מאוד רדוד פה, גרדו כנראה את הגבעה, הסירו את מה שהיה. אז אין פה ממש קירות או משהו, בקטע הזה, אין פה עומק פשוט. אבל הדבר הכי, רוב הדברים שמוצאים זה חציבות בתוך הסלע, תעלת יסודות או דברים כאלה. דבר שהם גילו ממש קרוב לפני השטח, זה אבן עגולה. בקוטר 1.70 מטר, ועליה יש מסביב חריץ. זה אבן ששימשה למעוך משהו, אולי זיתים, אולי פרי אחר, וחריץ לאיסוף המיץ. לכזה מתקן קוראים בודדה בדרך כלל, והבודדה הזאת תוארכה לתקופה הביזנטית, וזה נמצא ממש פה איפה שהם חפרו. האבן העגולה הזאת, זה הבודדה, היא ניחה אותה פה בצד, כשאנחנו קמים תעברו להסתכל עליה, זה גם דבר מעניין. מעבר לזה, היה פה בשטח A, מה
כמו שאמר, על רצפת הזה, על רצפת האבן, היה מצבור של כלים, והיו פה גרעיני זיתים. אני חושב שבבי. לא, פה, ממש פה. ואת המבנה הזה תיארכו למאה ה-11 לפני הספירה. זהו, זה שטח A, אנחנו נלך לשטח B. אני מציע לכם להסתכל, לראות את הקירות. זה לא זיתים של המאה העשירית שהוא דיבר עליהם, שהם דומים לקייפה. היו עוד זיתים חוץ מזה. שם, בשטח B יצאו זיתים. אני מדבר, פה... מצאו זיתים. אני דיברתי לפי הרצאה בבר אילן. תיארכו את זה למאה אחת. והמקור של אבישי הוא מכתב, דוח ראשוני באתר העתיקות, ברשות העתיקות. כל אינפורמציה שיש לנו זה רק לגבי 15-16, מה שהוא מדבר בהרצאה זה גם 15-16, כי עונה 17 הייתה לפני חודש. אתה מבין? ולגביה אין אינפורמציה ממש. גם לא שמענו רכילות, צריך להיות מקושר בשביל לקבל טיפים. אז זהו, אז נקום עכשיו, נעזוב את הצל הטוב הזה, תסתכלו פה על הקירות העבים של הבניין עם הריצוף, פה נמצא המנחל, איפה הריצוף? תסתכלו על האבן ואנחנו הולכים, אני מציע לחצות בראש הגבעה, כן, אפשר ללכת בדרך ולהגיע, אפשר לחצות ככה באלכסון לשם. להשאיר פה את התרמילים או לקחת? לא, אנחנו ממשיכים אחר כך. לקחת את כל הציוד. באיזה פינה? מה? השרצנים. על הריצוף אבן, תראה שם יש ריצוף אבן. כן. אמרנו, אנחנו עכשיו בשטח B, מעונות 15 ו-16. לא נראה לי שהם חפרו משהו בעונה של 17. חוץ מזה שכיסו שם את הבור ההוא שנקרא B1, כיסו אותו בירייה, באדמה, כנראה כדי לשמור עליו, אבל אני לא חושב שהם חפרו בו משהו, אולי כן, אולי לא. אנחנו נמצאים ב-B2 עכשיו, זה שטח B2, ויש פה דבר מעניין שמצאו פה, זה בניין, תסתכלו על הקירות, ממש שלם, שני חדרים, חדר אחד, חדר שני, יש פה קיר כמעט 2 מטר גובה. בניגוד למה שראינו שם, שהסלע מאוד קרוב לפני הקרקע, ואין שם מקום לקירות להתפתח בגובה הזה, רק את היסודות בקושי רואים. אז פה יש קצת בשר, ורואים פה קירות לשני מטר גובה. אז מה שאנחנו רואים פה זה מבנה מתקופת הברזל 2א. 2א, כמו שאמרנו, זה 100 עשירית. עכשיו, כל המבנה הזה, א', לפי הצורה שהוא נמצא, היה פה מפולות רציניות. הוא נהרס בצורה טראומטית, נהרס ונשרף, הייתה פה שריפה רצינית מאוד, עד כדי כך שיש פה קיר מלבני בוץ שהם נעפו מהשריפה. לא צרבו אותם בתנור לפני הבנייה, מהשריפה של הבניין, הם נעפו. בתל חצורים, בתל חטא. לבני ברזל אנחנו מוצאים בהרבה מקומות. לא, אבל זאת תקופה גם, ברזל, ויש שם בשריפה, אתה הגענת. הקיר הפך להיות כאילו משובץ כזה. אוקיי, בסדר, אני לא זכור לי, אבל אתה אומר, אני מקבל. אם אחי הכהן תבוא, לימד אותי. נכון, בסדר. אז בקיצור, אני לא הולך להתחרות באחי. מה, אנחנו עוברים לטוב. מצוין. יש פה שני חדרים. אחד ליד השני, כשמפריד ביניהם, הקיר החיצוני בנוי מאבנים גדולות מאוד. הם מכנים את הבנייה הזאת מבנה איתן, איתן, חזק. יש פה מחיצה מבוץ. החדר הצפוני, הגדול יותר, מרוצף בחלוקים ושברי אבן קטנים, אתם שמים לב לריצוף. והחלק הזה איננו מרוצף. בשני החדרים מצאו הרבה כלים, כנראה בחדר הזה כנראה היה איזו החסנה של דברים. לא יודע להגיד לך עכשיו איפה הכניסה, אולי זה היה בחור הזה פה אפשר רוס. אני
בקיצור, זה אמרנו, זה מתקופת הברזל. א' שתיים, טוב, בשטח B3 עברנו לידו למעלה, שוב פעם, מה שמעבר לכל השכבות שרובן הזכיר שמצאו רובם על פני השטח, אז יש שם מבנה איתן מהמאה העשירית לפני הספירה. ואם ראיתם, יש שם מכתש אבן קטן, נמצא באתרו. ומה שמאפיין שם, מצאו שם כלי חרס מאותרים בלבן ואדום. מזכיר מאוד את הכלים הפלישתיים, עוד קורלציה לכלים שנמצאו ב... לא הרבה, אבל נמצאו פה כלים דמויי פלישתי או פלישתיים. כמו כן, יש שם ראש קיר של... ראש קיר של מבנה, מתחת למבנה ההוא, יש ראש קיר של מבנה מהמאה ה-11 לפני הספירה. זהו, זה מה שיש לנו פה לראות. בטח זה הישג גדול. עוד פעם, עם ההקשרים שעושים לגבי לחיש ולגבי קייפה, זה מחזק את התמונה של גרפינקל. לגבי מלכות דוד. המשימה היא בשבת לבחור שם מהפסוקים שעריים, יש שם כמה ערים לבחור. לא, זה לא ממש... רק ליוסי מותר. לך מותר. רק ליוסי מותר לחפור פה, לך אסור. אוקיי. הוא חופר, הוא חופר. תציע את זה ליוסי. טוב, חבר'ה, יאללה, אנחנו... למה הקטע בשסר? פה שר יחפור. רק במקרה הוא כיבש אוניברסיטאי. לא, לא. כי רוב החפירות של שוק העתיקות זה על כספים של הקבלנים שלנו. אבל אנחנו שמים את הסדר לא נכון. לדעתי צריך לשים את גרפינקל לפני סער בעניין. הוא מביא את הכסף. הוא מביא את הכסף, זה מה שאמרתי. זה מה שהסברתי. הוא גם קצת יותר פרופסור מסער. נכון, אבל כל הקטע שמבחן תקציבית, לשוק העתיקות... אני מודע לזה. לא מדריך מהיום וגם משתתף במיטים לא מהיום. מצד שני, יש לי את הקריאה עצמי עם עצמי שאני חושב שאי אפשר לפספס את המידע שאני רוצה לספר, בטח לא בקהל מסוגכם. זה ייקח כמה דקות, לא הרבה, זה לא ייקח חצי שעה, הרבה פחות. ותשימו, אל תיתנו לי לגלוש. אני רוצה לדבר קצת על מלחמת השחרור באזור הזה. הסיפור ש... כולם עייפים או רבועים, אתה חושב שאני לא יודע? ותודה על הייעוץ הפדגוג. אתם צמד חמד, חבל. מה עשינו? התנהגנו אתכם מאוד. אתם צמד חמד לטובה אומרים את זה. טוב. איזה יהודי יקר זה אברהם למאז'ה. חבר'ה, יאללה, נו, לא נבזבז את הזמן. בקיצור, אנחנו נמצאים במקום, בעיקר טיפה ממזרח לנו, שהוא בעל חשיבות לאומית. עשינו בטיולים האחרונים, הן באזור ארץ שהיינו, הן באזור חוליקת והן בנגבה, והן מתוך נגבה גם במשלט 113 שהוא חלק ממשלטי הצומת, מה שקרוי צומת גבעתי של ימינו. דיברנו ארוכות על המאמצים הצבאיים העצומים שנעשו שם, וגם בסופו של דבר לא רק על הכישלונות, גם על ההצלחה ועל הפריצת הדרך לנגב ב-48, שלהי 48, סוף 48. אבל כדרך העולם, יש כאלה שיש להם יחסי ציבור יותר טובים ויש כאלה שיש להם קצת פחות טובים. וחבל הארץ המזרחי-מזרחי בלחיש די נשכח, אבל הוא השתתף בתוך המאמץ הזה. הוא החבל אלא אנשי צבא, שלמעשה צריך לזכור מה המצב שמדינת ישראל הצעירה נמצאת בו בסתיו של 48.
אנחנו עברנו כבר קיץ, ולמעשה הולך ומתייצב מצב של לא להקים ולא לבנות. שמי שערני לו ביותר זה ראש הממשלה בנימין נתניהו. נמצאים לנו בתוך הגרון. נמצאים עדיין בגשר הדלום. אוקטובר 48. חצי שנה אחרי קום המדינה, המצרים 30 קילומטר מתל אביב, ומשיקולים שלהם לא זזים, אבל אנחנו לא מציעים אותם ושאנחנו לא מצליחים. בציר, זה ציר האורך של יד שפת הים. ציר האורך החשוב השני על ההר, מאזור הנגב, מביר הסלוג' ועד פאתי ירושלים ממש, עד רמת רחל, ובל מרגלות ההר בית שמש. המצרים תקועים בגרון ונמצאים שם. חצי שנה הם שולטים על הצירים האלה, דהיינו ירושלים תחת איום מצרי, ותל אביב תחת איום מצרי, שלא לדבר על מושבות הדרום השקרוי, כן, הם כולם ממש מתחת לקנים של המצרים. ולכן המצב הוא, ויש ביטוק לרוחב, מאוד חשוב לדבר על זה בהקשר שאנחנו נמצאים פה, אותו כביש 35 של ימינו, הוא מבוסס על כביש מנדטורי ועל דרך קדומה יותר, שרצה מערבה עד מג'דל אי אשקלון. ומכיוון שהמצרים יש להם שני זרועות מאמץ אורקיות, הם גם מפחדים מהניתוק ביניהם, ולכן הם מחברים השתלטות על דרך הרוחב הזאת. ומיד במאי 48 הם כבר ישלטו על הציר הזה, כולל עיראק סוידן, שהיא משטרה גדולה שחולשת על הצמתים של הכביש הראשי לבאר שבע, ולכן הדרך מיד מתנתקת לבאר שבע, אבל גם על דרכי הפער החשובות שהן חליפיות לדרך האספלט באזור קריית גת. הם שולטים בערק אל מנשיה. ערק זה מחשוף סלע, יכול להיות סלע אפילו קורקר, אבל זה סלע. לא, בערבית הם קוראים לזה ערק, זה הנכון, זה לא ערק של שתייה, אבל זה מחשוף סלע, בקשור לעיראק. עכשיו, אנחנו כולם קוראים לזה, אבל זה טעות. בכל אופן, הם שולטים על הציר הזה, וגם כאן, לכל האורך, בואכה משטרת בית ג'וברין, שהיא בידיהם, ודרך תרקומיה, מיד עד חברון. ולכן, לא רק שהם לוחצים על שני דברים כואבים לנו, אזור תל אביב וירושלים, ומאיימים עליהם בטוב ליבם, כנראה ילכו וינסו לתפוס, הם מנתקים לנו את הנגב ושוללים ממדינת ישראל את השטח הרבתי שהובטח לה בתוכנית החלוקה, והוא הנגב ופאתי הנגב הצפוניים. זה השטח הכי גדול שהובטח לנו. היתר זה כל מיני התפתלויות קטנטנות באזור המותניים הצרים ליד תל אביב וקצת בעמק ישראל, וזהו. אבל עיקר הפוטנציאל, כמו שבן גוריון תמיד חזה, זה בנגב, וזה לוקחים לנו, המצרים שולטים. בקיצור, לא להקיא, לא לבלוע, ומצד שני אמרנו, תקופה שקטה יחסית, אין מלחמה של ממש, האום מסתובב כבר פה, יש משקיפי אום, יש רוזן ברנדוט שמסתובב נונסטופ והוגה כל מיני הגיגים של לעשות מצב as is, קרי, לקרוא לנו את הנגב ולהעביר להם, ובן גוריון דופק על השולחן ויש לו ממשלה פחדנית, כמו שהיא ססה מאוד לאשר ולהקים את המדינה ולהכריז עליה, ועל חודו של כל השניים זה עבר, היא מהססת לאשר לו לפתוח שוב במאבק כדי לשנות את המצב. החשש הוא שמול המצרים, שמצבה הכי מסודר שפלש לפה, שפלש בכוח גדול, ארבע חטיבות, פלוס שריון, פלוס אגדים ארטילריים, פלוס מרגמות, פלוס חילות סיוע, השטאפ גדול מאוד. מצרים, לא אירוסים על זה. לא, מצרים. מסעיות דרך סיני, וזה היה חלק מהפאקים שלהם, כי זה נשמע נורא והיום מה שאמרתי, מצד שני גם לא היה נורא מאוד מאוד, כי הם היו במצב גרוע מבחינת תחמושת ומבחינת שחיקה של הכוחות. אבל בכל אופן, ארבע חטיבות יושבות על הציר הזה, יושבת חטיבה שלמה שלהם, חטיבה ארבע עם מספר גדודים מלאים כולל ארטילריה. במקום שאנחנו נמצאים בו, חירבת ראי, זוכרים? אמרתי שאני זכרתי שיש משהו במלחמת השחרור שמדבר ליד יער המלאכים. בחירבת ראי, שהיום אנחנו יודעים שזה פה, יושב רב סרן אחד, שאתם מכירים אותו, הוא מאוד עכשיו פופולרי לקראת יוני, גמאל עבד אל-נאצר, והוא המג"ד פה, ואיתו יושב כאן גדוד תותחנים, כדי להבטיח את התנועה שלהם לחברון.
עכשיו בן גוריון דופק על השולחן לממשלה ואומר אני לא מוכן להמשיך במצב הזה, אני אעשה את זה צ'יק צ'ק, והוא משכנע את הממשלה והוא אומר כמה זה היה קשה לי, מאז הכרזת המדינה לא היה לי החלטה גורלית וקשה יותר מזו שישרו לי לפתוח במבצע, לפתוח את הדרך לנגב ולרוץ לבאר שבע ולאילת. הוא תמיד זכר את אילת, אף פעם לא שכח אותה. נכון שזה יתגלגל עוד הרבה זמן עד שנגיע לאילת, רק באביב 49. באביב, מרץ, כן. מרץ 49. ואז מאשרים לו. עכשיו, מה עושים? הדרכים שורצות פקחי אום. ומה עושים? איך מתגברים על זה? ישראל, גם כמו כאז כן היום, מאוד חוששת ממה יגידו. בצדק, לא בצדק, חוששת. ולכן יש לו בעיה מול מה אומרים האום. ואז עולה הרעיון היהודי, אבא נתחכמה לו, לנו חשוב למכור סיפור שהמצרים התחילו. ואז מעבירים סיור אלים מאזור נגבה באזור קרטיה, על דרך מסוימת שהולכת לכיוון קאוקבה, והמצרים לשם שינוי, תמיד הם מגיבים לאש, יושבים בשקט. שולחים את רבין לשם, לא חושבים ככה, למה יצא שקט? אומרים לו, תשמע רבין, הוא המצין המבצעים, תיקח איתך מסעית נפט, מסעית דלק, מחלית דלק, על כל דבר שהוא, מעניין מי הנהג שהתנדב, ותיסעו שמה. ואכן זה מצליח, פורץ ירי, אבל לא קורה מהירי שום דבר, ואז ההוראה לרבין היא תשרוף את המסעית. וכשהמסעית מתפוצצת, המצרים מאבדים את שיווי משקלם, ומכל אזור חוליקת, קאוקאפ, כולם שם יורים כמטורפים, ומעלים מטוסים ספיטפיירים, וזורקים פצצות בדורות, אני סיפרתי בארץ על הבנות שנהרגו שם, הבת של דוב יוסף, וזה האירוע. ובקיצור, מה שרצינו, מה שצריך להוכיח, מיד יוצאים מברקים לאום, תראו איזה מומה, מצרים עושים וכדומה, ומקבלים אישור, תוכניות מכונות, מתמנה מפקד חזית, יגאל אלון, יותר תוקפני מהרגיל שהוא עד אז, הוא בא עם כל המורשת של פתיחת הדרך לירושלים, אזור לטרון, שהיה בפיקודו. אומנם בן גוריון לא נותן לו גיבוי עצום, ודאי מפחד ממנו, ולא כל כך מאמין בו, אבל לא ניכנס לזה כרגע. והתוכנית שלו היא, בניגוד למה שדובר עד אז, התקפות חזיתיות מול המצרים, לא. אבא נתחכמה לו גם בזה. בואו נעשה פיצול כוחות על פני כל הגזרה. פיצול כוחות אומר שגם האזור הזה מתחיל להיות חשוב. זאת אומרת, גם אם המצרים בעיקרם יושבים בחסימות מול נגבה, זה עיקר הכוח, אמרנו שחלק מהחטיבה שלהם יושב גם פה, בואו נאגף אותם מכאן, ושולחים אכן את גדוד 53, שזה אנשי הפרברים של תל אביב, תרצו שכונת התקווה, פלוס תגבור קצת של קיבוצניקים, הבאתי, שולחים אותם בלילה מגלון, והם תוקפים ממש כאן ממולנו. הם מגיעים בלילה ממש בראשית המבצע. המבצע מתוכנן לפי יגאל אלון, כן, לפי הוראות בן גוריון, 5 ימים, לפי אלון, עם כל מיני קשקושים נגיע ל7 ימים. ואת זה בן גוריון מאשר, כי אחר כך האום יעשה סמטוחות. אז זה מבצע בליץ. הלילה, כבר בלילה, 15-16 לאוקטובר, מופיע כאן הגדוד כולו במתכונת מלאה. כי זה מקום מאוד אסטרטגי, כדי לעזור לפרוץ, קודם כל לחסום את הציר, לתת מעלומה פסיכולוגית לגנרל המצרי שעומד בראש הכוח כולו, ולנתק את הכוחות שלו מההר, מהכוחות שלו ממג'דל ומהים ועזה, להפחיד אותו בזה. ולכן הם כובשים כאן את הגבעה שאנחנו קצת, העץ הזה מסתיר לי אותה, היא איפה שהכביש מסתובב שמאלה. מי שעכשיו נוסע ישים לב שהכביש עושה תפנית מכיוון הזה מזרח הימינה, מצד שמאל רואים מצבה קטנה דבוקה לפני צומת לחיש, לפני מסף לחיש, שם כתוב פה לחם גדוד 53, הוא ביצע את הטריז המזרחי. טריז מזרחי, למה? כי במערב, במקביל, אנשי יפתח ייצרו את הטריז של בית חנון. טריז פירושו להכניס כוחות קדימה ולחסום דרך למישהו שהוא, עכשיו הוא יתחיל להרגיש שהוא צריך להקים. ואז הם כובשים פה את חירבת מסרה, את הגבעה ממולנו, 224.9, ככה שמה, זה גבעה. ומאחורה את חירבת עטלה, שהיא בפעתים של יער המלאכים, זה ללא קרב קשה.
עבדול נאצר מגיב בירי כבד מאוד של מרגמות וארטילריה כמעט בכינון ישיר, כי המרחק מאוד קצר לגבעה השנייה ששם יושב חלק אחת הפלוגות של גדוד 53, והרס"פ שמגיע לארגן להביא להם חומרי ביצור ולהתחיל לפור באדמה אל אנשי גבעתי, וזה הוא ההרוג הראשון, יעקובוביץ'. ולאחר מכן יש סיפור התקפה פזה מאוד גדולה של הכפרים של קובי ואידנה ובית ג'יברין בעיקר. במשך כל היום לחץ עצום על חרבת מסרה, שהיא נמצאת, אמרתי, מעבר לגבעה הזאת, להעיף משם את הגדוד. הקרב מתפתח יום שלם, לערבים יש עשרות הרוגים ולנו יש עוד הרוג אחד ועוד כמה עשרות פצועים. החבלנים עכשיו מפעילים פתאום את כל הכוחות, החבלנים של הגדוד נשלחים, עכשיו זה מתייצב יחסית, אנחנו מדברים על 17-18 ליולי, המצרים לא זזו מפה, אנחנו לא התכוונו, לא הצלחנו לזה, גם כן להזיז כוחות קדימה, לא היו פקודות לזה. אוקטובר או יולי? אוקטובר. ויפה שאתם מקשיבים טוב. וההוראות לחבלנים הם פה למטה, איפה שאנחנו עומדים פחות או יותר, ציר הפטרול של המצרים. עד ממש אל 224.9, ממש פעתי ה... נקרא לו מוצב של צה"ל, שהוא מוצב כאילו, ואז הרעיון הוא בואו נמקש אותם, את הציר הזה במוקשי נעל, שולחים את החבלאים, חבלאים אומרים אבל הכל בקו ראייה של המצרים, והם מפטרלים ללא הרף. בכל זאת זו הרעה של הפוגעת, אז עושים את זה, עושים בסוף, החבלנים מחליטים ממש כאן שהם מגיעים ממש למקום הזה, בכל זאת לא לעשות משהו התקפי אלא משהו הגנתי. ואז בהוראה של המפקד שלהם, שלדעתי היום צריך לעמוד היום, היום אין לי משפט אולי, הוא ממקש את מסביב ל-2249 לשמור על הלוחמים שלו, שהמצרים לא יוכלו להתקרב משם בלילה מבלי לעלות על המיקוש. אחר כך הוא אומר, אני קיללתי את היום שלי. מדוע? כי ב-30 לחודש, זאת אומרת, תשימו לב לפער של הזמנים, מה-15 עד ה-30, המצרים עוד יושבים פה, ניתקנו להם את הכביש, הם מתחכמים. בהוראה של עבדול נאצר פותחים ציר פחות או יותר מאחורי הגבעה הזאת שהולך מאחורי מושב לחיש לקובייבה ומגיע דרך תל מרשה, דרכים מאוד נוחות פה, אין פה בעיה לפרוץ דרכים או לשפר אותם, וכך שכל הדרך לחברון בעצם נפתחת למצרים מחדש. יש להם דרך בורמה מספר 2, זה לא הראשונה שלהם, 2 שהולכת לכיוון בית ג'יברין ולחברון. אז כך שהבעיה האסטרטגית שלנו היא לא נפתרה, לכן ב-30 בחודש הפקודה נוחתת שצריך לכבוש את תל הרעי, את חרבת הרעי, ורק אז באמת הבעיה נפתרה. עכשיו עוד מילה אחת, הפתיחה של הציר לנגב לא הייתה אמורה להיות פה ממש, זו הייתה בעצם פעולה להוציא את המצרים משיווי משקל, להסיט כוחות שלהם לכיוון הזה, ועיקר המאמץ היה צריך להיות בערק אל מנשיה, שעליו לא נרחיב את הדיבור, זה היה ב-16 לאוקטובר וזה נכשל, חטיבה 8 נכשל, זה לא פז, חטיבת פז זה אחר, פלוגת פז זה אחר כך, הרבה יותר מאוחר, בדצמבר. באותו שלב זה נכשל, כי הרעיון היה להעביר את הכוחות על דרך אפר שהיום היא כביש 40, אז הייתה דרך אפר, נכשל. ואז אומרים לגבעתי, לוקחים פה חלק מהכוחות, מחזירים אותם לצומת ליד נגבה, ומתחולל הקרב הגדול על משלטי הצומת, ומגיעים לקרב הגדול על חוליקת, שעליו דיברנו ברחבה רק לפני כמה שבועות, שזה יהיה ב-20 באוקטובר באותו מבצע. זאת אומרת, יש לנו פה גלגול כל לילה, כל לילה כוחות יוצאים לפעולות, חלקם נכשלים, חלקם זה, ומנסים להפקיע את הדרך לנגב, ואכן זה יצליח במשלטי הצומת, וזה יצליח עם גבעתי, עם גדוד אחר, 52, בחוליקת, והדרך נפתחה, כי ברור חיל הייתה כבר מתחת לחוליקת, צריך להגיע רק אליה. הגיעו אליה, הדרך נפתחה, והבעיה הזאת נפתרה. אז כאן הלחץ הזה, עכשיו לא, מה שלא אמרתי, מה האפקט של הפעולה, של הטריז המזרחי הזה, כפי שנאמר פה בשלט, הטריז המזרחי באמת זעזע את המצרים, כי הם היו על הקצה, לא ידענו את זה, אבל אחרי שפענחו מברקים וחומר ארכיוני של המצרים, התשגורות היו די פשוט שהם לא יכולים יותר להישאר, שהם לא יעמדו בשום לחץ, אין להם דלק, אין להם תחמושת מספיק, אין להם, הם לא מסוגלים לפתח אופנסיבות, לפתח מתקפות, בלתי אפשרי. ולכן כדי לכנס את המאמץ הורה הגנרל המצרי, א' פינה את עצמו ואת המפקדה שלו מול טריז בית חנון מיד דרומה דרך חולות הים, ולאחר מכן הורה גם להתחיל לקפל לאחור את הכוח המצרי מאזור ירושלים, והם ירדו לנגב עד באר שבע בבת אחת,
כמה ימים אחרי המעמד של הטריז הזה פה. מכיוון שאמרתי שהמצרים יצרו הקפה דרך קובייבה ליד תל, שזה הכפר מול הדואר ליד תל אחיש, אז אנחנו חוץ מהמאמץ לתפוס את חירבת הרי, גם הלכנו למאמץ שיצא מהאזור פה של חירבת אל מסרה, לתפוס את משטרת בית גוברין ולרדת לכיוון דוויימה דרך קובייבה, כמו שקובייבה דוויימה, ללכת מהר לרוץ לכיוון דואה, אוקיי? וככה קיבלנו בעצם את העיצוב של מדינת ישראל כפי שאנחנו מכירים אותו. הכל קרה מהאזור הזה ומהכוחות שיצאו מפה, הם תוגברו אחר כך עם חטיבה 8 של כבר מחליפו של יצחק שדה, שלח, לא, יצחק שדה עוד היה אז, שלח לכיוון שלו, אם יצחק שדה עוד היה, כן. אז יש חשיבות למקום הזה, הוא, אפשר לשים אצבע על איזה ניצחון שהם עטורי זרי תהילה, הוא מגיע להם אבל תהילה, יש להם פה הרוגים, אין לי זמן לומר את השמות שלהם, לא, שלוש, ארבעה הרוגים, יש לה, לגדוד, גדוד 53, תל אביבים, וזהו, אז מפה גם נפתח האפשרות שלנו ללכת וליצור את חבל לכיש המזרחי לימים שהמדינה תתייצב, וגם סייענו בכל זאת לזעזע את המצרים, לערער את הביטחון שלהם ולעזור לנו להפקיע באיזשהו מקום את הדרך לנגב, ואחר מכן באר שבע נפלה והכל כבר היה אחרת, ואומות בעולם מחאו לנו כפיים כי היו משוכנעים, לא ראינו את זה, אבל בלב שלהם הם הבינו שהמעמד של בן גוריון להקים מדינה הוא משהו רציני. משחק ילדים, צה"ל בכל זאת נלחם, מצליחים לעמוד מול צבאות מאורגנים ומול בלה פחה שגירשו אותו פה מבית ג'יברין, הוא ירד עם שריוניות לקרב מגע עם אנשי חטיבה 8 והם הכניסו לו רקטות טנקיות, כי הם גדוד, הם היו גדוד של שריון, והם ברחו, ירדנים ברחו, הסתובבו, ברחו עם אבדות, אנחנו, לא, חטיבה 8 שישבה כבר אז בבית ג'יברין סוף אוקטובר, השחיל עליהם כמה שריונות ובזה נגמר העניין עם הליגיון, הם התיישבו בחברון חזרה וזהו, לא שמענו מהם יותר. זהו. גדוד 53 היום שייך ל-188,